ברגע שאני בא באיזשהו ניואנס של הסיסיביות, עכשיו יאמר, לבוא רק באהבה. אהבה זה נשק יום הדין. אהבה. כל ניואנס של הגרסיביות זה יציג את התוצאות ההפוכות. אין ברירה אחרת. במסגרת מה שדיברתי עד עכשיו, שהשילוב כל הכוחות בחברה, כל הכוחות ההפוכים צריכים להסתנכן, אז במסגרת הזאת צריך לעשות את זה גם בין חילונים וחרדים, וזה תהליך, בהחלט זה תהליך. שאלה... מה קרה שמשפט השמחת החרדים? כן. מה קרה שב-30 שנה הראשונות לפחות מאז קום המדינה זה היה בסדר, אולי לכולם רצו לגדול, ומנקודה מסוימת חייבים רק ללמוד תורה, אי אפשר לעשות שום דבר אחר, מה קרה? קודם כל, אני דעתי האישית היא שללמוד רק תורה זה שגוי. לגמרי, שגוי. אמרתי שחייב להיות שילוב של נשמה וגוף, אז אדם צריך ללמוד תורה, וגם לצאת לעבודה, וגם לצאת יד בכל מה שצריך לצאת יד. אם זה צבא, אם זה שירות אזרחי, שירות לאומי, מה שלא יהיה, אתה לא יכול לצאת בתוך הבועה שלך. אין דבר כזה. זאת דעתי. אבל מה שקרה זה מאוד פשוט. תשובה קונקרטית לשאלה קונקרטית. אני נולדתי בבני ברק, ומתחיל כל בלטה בבני ברק. מאוד פשוט. בתקופתי, השליטה בבני ברק הייתה למפד"ל, לא לחרדים בכלל. ראש העיר תמיד היה טיפה סרוג הזמן. ובערך משנות השמונים, אז התחילו התיישבויות לאט לאט ביש"ע, והדור הצעיר התחיל לעזוב את בני ברק. הדור הצעיר הדתי-לאומי, והקבוצה כבר גם המבוגרים, החרדים שגרו עד אז בתל אביב ובירושלים, תל אביב הייתה חרדית מאוד. כל האדמו"רים היו בתל אביב, אזור רוטשילד, אלנבי, בלפור, הכל היה בתי כנסת, אדמו"רים, אז הם נכנסו לבני ברק, הדתי-לאומי עזבו, היום נשאר קומץ מאוד מאוד קטן, זה מה שקרה. עכשיו, חוץ מזה אני מוסיף תשובה לשאלה שלך, זה... החרדתיות הזאת מובילה גם להקצנה. זאת אומרת, יש אצלנו מושג שנקרא לעשר את המלח. מלח לא חייב במעשר, רק פירות וירקות. מלח לא חייב במעשר. אז מה פתאום באים לעשר את המלח? אז זה עבודה בעיניים. אז המושג של לעשר את המלח, זה מושג של דבר חולני. לא נכון, שגוי. אז זה מה שנהיה. זאת אומרת, בציבור החרדי, יש צרה מאוד מאוד גדולה, שהדברים שם הם יותר חיצוניים ופחות פנימיים. לא לומדים שם פנימיות הנפש, ולא מתעסקים עם פנימיות הנפש. וכשאתה לא מתעסק עם פנימיות הנפש, ואתה לא לומד אהבה, ואתה לא לומד לימודי אדם ולא לימודי נשמה, אלא רק הכל הולך החוצה, אז זה עוד סיבה למה העסק הולך ומקצין. זאת אומרת, בתקופתי, כן, בתקופתי לא עלה על דעתו של אף אדם לעשות הפרדה באוטובוסים בין גברים לנשים. לא דיברו על זה כזה דבר בכלל. והיום הדברים כן מדוברים. מדוע? בגלל החרדתיות, ובגלל זה שהיהדות, לצערי, במגזר החרדי נלמדת
ברובה רק ברובד מאוד מאוד חיצוני, פחות לימודי נשמה. הקליינטים הגדולים של חוכמת הקבלה היום זה החילונים. כן, בחילונים יש צימאון אדיר לרוחניות, למשמעות החיים, להבין את עצמי, להבין מה קורה, וגם להבין תורה ומצוות. רוצים להבין מה, אני הולך לתקוע בשופר, מה זה המשחק הזה. אז בקיבוצים רוצים להבין. כן, יש מהפכה גדולה מאוד בציבור החילוני היום, יש צימאון אדיר, שהייתי שמח מאוד אם הוא היה בציבור החרדי, אבל הוא לא קיים בציבור החרדי. הציבור החרדי נמצא בבעיות לא פשוטות. בעיות לא פשוטות. המנגנון הזה בעצם מסרס את העניין שלהם ואת הפתיחות שלהם לכל דבר שהוא לא מה שמתחיל. אז יש פה את הפוסט-טראומה, ויש פה גם את הצרה הזאת שלא לומדים לימודי נשמה, אז אתה מקבל פה דת חיצונית כזאת, מעשים בלי נשמה. אין כאן תרגול נשמתי, אין כאן הבנה נשמתית. אלא רק באים, תוקים בשופר. וי, עשית וי, שמעת שופר, צריך לשמוע 100 קולות. יש הלכה לשמוע 100 קולות, שמעת 100 קולות, שהקולות יהיו קשרים. אבל למה זה כל זה? למה זה? הרי זה אמור להוציא אותי אדם אחר בכלל. זה אמור להוציא אותי אדם אחר. הפסוק אומר, עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד חמור פרא, אגואיסט. ונתנו לנו את התורה והמצוות בתור כל מיני עזרים, בשביל לתרגל אלטרואיזם. אז צריכים להבין איך זה עובד הדברים האלה בכלל. ואת זה לא לומדים שם. אלא מה? רק וי. עושים וי, שמעתי שופר, זה, עשיתי תשליך, וזה מאוד אומלל. זה מאוד אומלל, גם התקשורות שצריכות להיות שם בין אדם לחברו, ובין איש לאישה, הם מאוד חיצוניים. ויש כאן הפסד אדיר. אז ככה שגם העולם החרדי צריך פה עזרה רצינית. העולם החרדי נמצא בבעיה לא פשוטה. זה מעניין, אני רוצה להגיד על זה שגם בהקשר למה שאנחנו עושים, שאתה אומר את זה ואני אומר, גם לנו יש את הבעיה הזאת. חלק מהסיבה שאנחנו עושים את המסע הזה, זה אני חושב שכי אנחנו את הערכים החילוניים נקרא לזה, או ערכי הדמוקרטיה שאנחנו מדברים עליהם, הדברים האלה שחשובים לנו בעצם גם הפכו קצת למשהו מובן מאליו, משהו שאנחנו, אוקיי, הוא קיים וזהו, כאילו, ולא צריך להעמיק בו ולא צריך להבין אותו. כאילו הפכנו לזה משהו מאוד שטחי, אני מרגיש פה שיש איזה חיבור במקום הזה של איבדנו באיזשהו מקום את התפקיד החינוכי של להעמיק בדברים בשני הצדים, כל אחד עם העולם הנשמתי שלו, ואולי פה יש איזה נקודת חיבור ברמה החינוכית שאנחנו צריכים לעבוד עליה ביחד, שכל אחד גם יעשה את שלו, אבל איך עושים את זה ואיך פותחים את הדלת הזאת מחדש, זו נקודה מאוד מעניינת, ואני אשאל גם קצת בהקשר הזה וגם לדברים שאני רואה. נכון, בקיבוצים באמת שואלים אותי, מה זה באמת ארץ ישראל ברוחניות? אתם הולכים פה במשולי ארץ ישראל, מה זה אומר? מה זה ארץ ישראל? למה זאת הארץ הנבחרת, ומה זה אומר מבחינה נפשית? למה אני פה? כן, לאחרונה עזבו... כן, אמרו לי שעזבו 500,000 איש, אני לא יודע אם להאמין לזה. הייתה עלייה, עזבו בשנה האחרונה 65,000, משהו כזה, לא. כן, רק חצי חזרו, זאת אומרת, זה עלייה של 50%. העניין שזה ציבורים שהם... ואני חושב שהדיבור הפך להיות יותר סביב. בדיוק דיברנו על זה איפה גילה, דיברנו על זה אתמול, כי אנשים שתמיד היה להם מאוד חשוב להיות פה, וכשאנשים היו אומרים לי למשל, שהם חושבים על הזיבה וישר הייתם, מה פתאום, זה לא זה, היום אני רך לזה, כאילו אני מוכן לקבל את הדבר הזה שזה כבר אולי לא, ואני חושב שהרבה מזה נטוע שם. אני כן רוצה לשאול בעניין הזה ובהקשר לדברים מקודם, הרבה דיברת באמת על בין אדם לאדם, זאת אומרת שאנחנו כאנשים חילונים ואנשים חרדים, אנשים שכולנו רוצים את המקום הזה, מדברים בינינו ומנסים לייצר את זה, ואני כן רוצה לשאול
מצד שני, גם תיארת את העניין הזה של פליירים ושל מערכת שמייצרת איזשהו קו מחשבה, ואני חושב שזה קיים גם קצת אצלנו, אז אולי, האם זה מספיק שנעשה בין אדם לאדם, או שאנחנו צריכים גם להחליף את המערכות האלה? זאת אומרת, האם זה מספיק שאתה ואני ועוד 100 אנשים נשב ביחד ונצליח להביא שינוי, או שאנחנו גם נצטרך את מערכות החינוך שלנו לשנות, ואת ההנהגות שלנו לשנות? כמה פה, איפה האיזון בדברים האלה? קודם כל, אם אני זוכר נכון, אז מאו צ'טונג אמר שכל מסע גדול מתחיל בפסיעה קטנה. בוא נגיד לך תפסיד. אז זה מה שצריך לעשות. אני גם חושב בגדול, אבל המטרה לדידי זה לעשות מהפכה חינוכית חברתית בכל המגזרים. כי אני סבור שלימודי אדם הם הרבה הרבה יותר נחוצים, emergency case ממש, יותר מאשר גיאוגרפיה ויותר מאשר ביולוגיה בעולם החילוני ויותר מאשר משנה וגמרה בעולם החרדי. אני סבור שהדברים האלה צריכים להילמד מגיל של גן בצורה יסודית, צריך שיהיה מי שילמד. זה לא ידע. זה לא ידע הדברים האלה. זה חיים. צריך אנשים שחיים את מלחמת האהבה והאמונה. שנוהב ונאמין אחד בשני. צריך אנשים שחיים את זה. יום יום. רק הם יוכלו להעביר לילדים את המסר. זה לא ידע. זה בא לידי ביטוי אך ורק לימוד הזוהר. לימוד הקבלה זה בעצם מספר לנו את ה-DNA הרוחני של כל המציאות. הרי יש את הגשמי ויש את הרוחני. והזוהר אומר שהאדם זה לא הגוף. הגוף זה רק קליפה על האדם. אבל האדם הוא ישות רוחנית. אז צריך ללמוד לימודי האדם. מה זאת הישות הרוחנית הזאת? ומה זה בכלל רוחני? ואיך אפשר להבין את זה? הרי הרוחני לא תופס לא מקום ולא זמן ולא חומר. אז איך הרוחני מתחבר עם הגוף הגשמי? מה התפקיד של הגשמי? ומה התפקיד של הרוחני? מאיפה צומח הרע בתוכנו? האגוצנטריות? ואיך לתגבר את הטוב? את הדברים האלה צריך ללמוד, לחיות, לממש, להילחם, ולהעביר את זה בכל המגזרים. אבל כדי שאני אוכל לדבר עם הרשל ממאה שערים, אז אני צריך ללמוד כבר. לדעתי כן, כי אתה צריך להבין ממה בנוי אדם. ממה בנוי אדם. פשוט, זה לימוד אלמנטרי, בסיסי. כדי שאני אוכל להגיע אליו באהבה. כן, כן. הרשל צריך גם הוא ללמוד. גם, ודאי. ודאי. ודאי, הרשל צריך ללמוד את זה. לא, השאלה של יואב היא לא דו צדדי על הקבלה. אלא דו צדדי על ללמוד את ערכי החילוניות. בהחלט. יש משל ידוע אצל רבי נחמן מברסלב, שאחד משוגע חושב את עצמו לתרנגול. והוא מקרקר מתחת לשולחן ומנסה לאסוף שם שאריות. אז מה תעשה איתו? אז אתה גם צריך להיות תרנגול, אין מה לעשות. אז אתה גם צריך לרדת מתחת לשולחן ולהתחיל לנקר ולהתחבר איתו. וכך שני תרנגולים ולאט לאט אפשר להתחיל לדבר. ולאט לאט אולי תשכנע אותו לצאת מתחת לשולחן ולשבת על כיסא. אבל אז זה בדיוק העניין הזה שהם חרדים, הם לא רוצים, הם מבחינתם כאילו אני עושה את עצמי עכשיו כדי לגייס אותם לצד שלי, כדי לרכך אותם. אני לא רוצה שתעשי את עצמך. לא, מבחינתם. לא, אני לא רוצה שתעשי את עצמך. אני רוצה שתבוא אליו באהבה גמורה, והיסוד של האהבה זה קבלת האחר כמו שהוא.
לא לשנות. אני חושב שזה היסוד של כל דבר. מה זה זוגיות? זוגיות זה שאני, אשתי זה פלסטלינה, אני יכול לעשות איתה מה שאני רוצה? אין דבר כזה. אני צריך לקבל אותה כמו שהיא, זהו. זה אשתי. ואת זה אני צריך לאהוב. אם נשתמש בדוגמת התרנגול שלך, כן. אז באותה מידה, למה הציבוריות החרדית לא יכולה להיות תרנגול חילוני? נכון. אז יש שתי תרנגולים, בסדר, כל אחד. לא, אני שואל, אתה מציע שאנחנו בעצם נוריד, כמו הרבי ברסלב, שאנחנו נוריד את הבגדים ונתחיל לנקר. אז בסדר, השאלה היא מה... אני יושב פה איתכם. אז אני מדבר איתכם. אתה כנראה לא אינדיקציה. אני, אם אני אשב במאה שערים בכזה עיגול, אז אני אציע להם את אותו דבר. לא. החרדים מפחדים, פשוט מפחדים. החרדים נמצאים בבעיה. זה לא פשוט. החרדים מפחדים, יש אמרה כזאת, חדש אסור מן התורה. זה גם כן, זה לשון נופלת הלשון. מה זה הדבר הזה במקור, חדש אסור מן התורה? זה התבואה החדשה. כל שנה צומחת תבואה חדשה. אז עד שלא צריך להביא איזה קורבנות, קורבן שעורים וחיטים לבית המקדש, ורק אז זה מתיר את האפשרות להתעסק עם התבואה החדשה. אבל כל זמן שלא הבאת עדיין קורבן חיטים ושעורים, אז אתה לא יכול להתעסק. אז יש מטבע לשון כזאת, חדש, אסור מן התורה. כוונה לתבואה החדשה במקור, אבל לוקחים את זה כבר לכל הכיוונים, אתה מציע לי דבר חדש, צריך לבדוק אותך. אנחנו רוצה לשאול משהו. רגע, שאלה, ואז אנחנו נתקדם. אני דבר ראשון, אני שומע אותך וזה נורא מרגש אותי איך שאתה מתאר את זה. אני סופר מזדהה עם השפה של איך שאתה מתאר את הסיטואציה. בשביל לאזן את זה, זה גם התחושה שלי, שלא יצא כאילו, כי אני מרגיש זה באמת אמיתי, זה לא שהחרדים דפוקים ואנחנו צריכים לזה, אני מרגיש שבאמת מה שאתה מספר, זה הסיפור הישראלי, גם בטראומה, בפחד, החרדים, כן, החילונים בפחד שישנו אותם. מה אתה מביא לי פה, אתה הולך קצת להדתה פה? אתה בא לשנות אותי, אף אחד לא רוצה להשתנות. חשוב להיות בנקודה. יש חרדה גדולה בבתי ספר. ושלא תבינו אותי, לא נכון, בעולם החרדי יש הרבה דברים טובים. יש הרבה תמימות. אתם יודעים, הם מנסים לשמור על כמו איזה שמורת טבע כזאת, אינדיאנית. הרי באו החבר'ה, ארצות הברית באו ושברו את כל האינדיאנים. זה היה ארץ של האינדיאנים, שברו שם את כולם, השאירו איזה שמורת טבע קטנה, מוזיאון קטן, תבוא תראה מה זה אינדיאני, תשלם כסף, תראה. אז זה שמורת טבע של תמימות, של פעם, החיים של פעם, הצניעות, והניסיון להיות כנה וצדקה וחסד, יש הרבה דברים טובים, והרבה לימוד. מילות חסדים. כן. יש הרבה דברים טובים. אני, בגלל שדיברתם איתי על חיבור, אז שאלתם אותי שאלה, למה? אז אמרתי תשובות. אבל יש שם הרבה דברים טובים גם. של כולם ללמוד מכולם, זה מה שצריך להיות. כן, אתה רוצה לעשות אותי דתי, אתה רוצה לעשות אותי חילוני. אז כולם בפוסט טראומה פה, זה הסיפור הישראלי, כמו שאתה אומר. ניסינו את זה בתנ"ך, הרוויחו עוד כמה מאות שנים, וזהו, הנה. בכיוון שאנחנו הולכים, לא נרוויח אותך. אני לא מאמין בזה. לא מאמין בזה בגלל ש... זה מוסר, כן. אבל הנביאים מדברים על זה, והנביאים אומרים, הכיוון הוא איחוד, הכיוון הוא לא פיצול. כי אני לא יודע, גירושים יש פה על הקילו. כמה אחוזים גירושים יש פה? 53 57 אחוזים גירושים פה? לא יודע כמה. אולי
30 וקצת. זהו, אני תמיד מגזים באחוזים שלי. זה בסדר, זה טוב, זה טוב תמיד לבעלה. אז כולם מתגרשים מכולם, זה לא הכיוון, הכיוון הוא כן חיבורים. ולעשות חיבורים זה לא פשוט, זה מלחמה, מלחמה. לעשות חיבור זה לא לשנות את השני, זה קודם כל לקבל אותו כמו שהוא. אשתי זה לא פלסטלינה, אני לא יכול לעשות איתה איזה עבודות שבא לי. אהבה משמעותה לקבל אותה כמו שהיא, זהו, גמרנו. היא אותי, אני אותה, ולנסות להפגיש את העולמות. אבל, שנייה, אבל אני רוצה שיהיה כיסוד בצורת חיי. כן, נכון, זה מה שצריך להיות. וזה לא בהכרח קורה. זה מה שצריך להיות. זה לא קורה בגלל שהעסק שם הוא חיצוני וחרדתי. חיצוני וחרדתי. אני הוצאתי למשל איזה פוסט לפני שנתיים נגד חוק החמץ. נגד חוק החמץ. למה? כי אני סבור שכל אגרסיביות תקבל אגרסיביות. צריך לאפשר לכל אדם בחירה. כל צד בחברה צריך לקבל את הצד השני כמו שהוא. אתה רוצה לאכול פיתות בפסח לבריאות? תאכל מה שאתה רוצה. אני לא חושב ש... זה נקודה שמאוד בולטת, גם אצל חוזרים בתשובה וגם אצל חוזרים בשאלה. הרבה פעמים הם הולכים בדיוק לקיצוניות השנייה. אני אמרתי לך, אני קיבוצניק במקור, היה לי בחור שגידל חזירים בקיבוץ בזמנו. כן. היום הוא חרדי, גר בבני ברק. כן. קיצוני, אחות שלו עוד יותר קיצונית, בקושי מסוגלת להסתכל עליי בעיניים ולדבר איתי. גדלה איתי ביחד. כן. וגם הצד השני זה אותו דבר. כן. למה? כי קיצוניות מובילה לקיצוני. בן אדם קיצוני הוא בן אדם קיצוני, זה לא משנה באיזה... אז אנחנו צריכים לזכור שאנחנו עם סגולה. וסגול זה שתי נקודות למעלה, ואחת למטה באמצע. זהו. מדהים, כי אתמול היה לנו איזה שיח ואני אמרתי שאני נורא מסתייגת מהביטוי עם סגולה, כי זה כאילו מרים אותנו מן העמים האחרים וזה משהו נורא יהיר בעיניי וזה, ופתאום נתת לי פרשנות אחרת לעם סגולה. לגמרי. וואי, הנביאים באים ואומרים שאנחנו צריכים ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. אנחנו צריכים להסתנכרן עם כל האנושות. זה האמת. החוכמת הקבלה באה ונותנת את האמת של היהדות. זה האמת של היהדות, לא כל החרדתיות והחיצוניות. זה מצגי שווא. להתראות. שנה טובה. לא, אני אומר, אנחנו עוברים להם היום כדי ללכת לשחרר בהמשך. יש לנו עוד סוגיות לגעת בהם, אבל כן. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. התורה מכירה שיש אלוהים אחרים, היא לא מתכחשת לזה. נכון, האלוהים האחרים זה אני. זה האלוהים שלנו. אני בעצמי, זה האלוהים. אז שוב, עדיין אחרי. תן יד. בוודאי, בשביל זה באתי. ספונטניות גם. אוי! זה לא רגע. רגע, בוא ניקח לך עוד. נוספת. תודה. תודה רבה. כל טוב, תודה רבה, אדוני. תודה רבה. להתראות.